There's no words to say on this day that we're lighting candles here in the most holy place for those families that lost. There's no words. We're gonna light a candle. The Zecher Nishmas, all of them. Should be Lilu Nishmasam. We should only hear good news. אני מדליק זה הנר לעילוי נשמת כל קדושי ישראל שנהרגו על קידוש השם, הילדים, הילדות, החיילים, החיילות, השוטרים, השוטרות, וכל עם ישראל. נקום לעינינו נקמת דם עבדיך השפוך, שהקדוש ברוך הוא ינקום את נקמת היהודים בכל אויביהם באשר הם שם. אנחנו לא סתם אומרים והיא שעמדה לאבותינו, בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותינו, אבל אין כמו האמונה בקדוש ברוך הוא. ופה זה מסמל את האחדות. אנחנו אומרים פה 1400 נרות, כולם נראים אותו דבר. אין לבן, אין שחור, אין דתי, אין חילוני, אין מאמין, אין לא מאמין, אין שמאלני, אין ימני. כל הנרות זה נשמות, וכל נר נראה בדיוק כמו הנר השני. ושאר צדיקי עולם, וינקום לעינינו נקמת דם עבדיו השפוך. משפחות יקרות, ראשי מתפללים ביחד, רחם נא השם אלוהינו אחי, על ישראל המאוד אחר, כן תרדפם בשעריך ובסופתך תבהלם, לפניהם קלון. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. ויתעלה ויתהלל שמד קודשו בריחו. לעילה מכל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמרן בעלמה ורימו. ויברך את חיילי צבא הגנה לישראל. ויחד לבבנו לאהבה וליראה את שמך, ולשמור את כל דברי תורתך.